הריקוד בלב אחד של ויקי כהן, אני מראה ברגל ימין לכיוון ההתקדמות. דפקה, דפקה בשמאל, סיכול בקפיצה 3-4, תימני 2 דלג, תימני 2 דלג. החלק חוזר 3 פעמים יחד איתי ברגל ימין 3 ודפקה, דפקה, סיכול לאחור 3-4, תימני 2 דלג, תימני 2 חוזר. 1, 2, סיכול 2-3-4, 1, 2 דלג, 1, 2 דלג. חלק זה חוזר 3 פעמים, קטע מעבר. 1, 2, 3, 4, חוזר, 2, 3, 4, ממשיכים בחלק השני, אני מראה, משקל לימין, 3, 4, הנח, ניעה, ניעה, תימני זריז, תימני זריז. חוזר שנית, ביחד איתי, נעשה את זה פעמיים, צעד שחשוב הניעה, חשוב הידיים לפנים, 3 ו... 1, 2, 3, 4, הנח, ניעה, ניעה, תימני זריז, תימני זריז. חוזר, 1, 2, 3, 4, הנח, ניעה, ניעה, תימני זריז, תימני זריז, ופה אנחנו עוברים לחלק האחרון, אני מראה. 1, 2, 3, תימני זריז, לצד שני, 3, תימני זריז, ביחד איתי, 3, פנים לקו המעגל, ו... 1, ידיים, 2, 3, תימני. 1, 2, 3, תימני, מעבר אחרון, תימני זריז, תימני זריז, ומתחילים את הריקוד בהתחלה, 3, ו... תימני זריז, תימני זריז, ומתחילים את החלק אחרי פעמיים של החלק האחרון, את הריקוד מההתחלה, יחד עם המוזיקה, ריקוד פשוט של ויקי. שלום, בוא תגיד שלום, בוא תגיד שלום.